חזק וברוך לרב הגאון מרביץ תורה הרב יצחק הגאון הרב יצחק ועקנין הרב הראשי של דרום אפריקה במשך 25 שנה מרביץ שם התורה כמו שהוא סיפר בקשר הדוק היה עם מרן עוד מצעירותו הדבק בהלכות של מרן ושם הקים קהילות של ספרדים כשהגיע לשם בקושי היה שם מניין של ספרדים ירא שמיים מסורתיים, ברוך השם הפך את הקהילה שם, יש שם היום מאות מאות ספרדים, אשכנזים, יש שם קהילות גדולות מאוד, אבל גם אצל הספרדים, זה הכל זה בזכותו. לומד אותם הלכות של מרן, דבוק בהלכות של מרן. ראש ברוך הוא יהיה חמה וטוב, שותה בנעימים, ימשיך עוד לזכות רבים ויזכה לסיעתא דשמיא, שלא יעלה לארץ, שישאר שם, עד שכולם יעלו לארץ, אחרון הוא יעלה. הזכרנו בשבוע שעבר העניין של חלב עקום והפקת חלב וסיכמנו שמי שמקל בהפקת חלב נוכרי שבוע שעבר דיברנו שיש לו מה לסמוך זה חזון איש, זה זקן אהרון, לבושי מרדכי, ציצי לעזר הבאנו להקת פוסקים, שכך פוסקים אמרנו שאנחנו נוהגים להחמיר כמו מנחת יצחק, כמו קניין תורה בהלכה, אנחנו מחמירים אבל צריך לדעת שמקר הדין זה מותר וכמינה לילדים קטנים אנחנו מחמירים על עצמנו אנשים גדולים מחמירים לא אוכלים אבקת חלב נוכרי ילדים קטנים אפשר להקל כמו שמרן עשה מה שסיפרתי לכם שבוע שעבר הוא עשה מעשה כל זה מדובר על חלב אבקת חלב דבר שיש תערובת של אולי תערובת של בהמה טמאה או חזיר, ענקה, אתון וכדומה אבל חמאת עקום צריך לדעת שמעיקר הדין, חמה של גויים היא מותרת. חמה אי אפשר להעמיד את זה. סליחה, חלב טמא אי אפשר להעמיד את זה. לא יכולים לעשות חמה מחלב טמא. לכן, חמה של העקום, מעיקר הדין, זה מותר. לפני 100 שנה, בערך שנת תפרש עין גימל. בערך, אז היה, הגיע פה לארץ חמה של גויים, היה שמועות שזה לא מה שכתוב בשולחן ערוך. בשולחן ערוך בסימן קט"ו וירד יער. יש תערובת של שומן מן החי בחימה הזו, כדי שתהיה יותר טעים, שומן מן החי. היה שמועות כאלו, וכמו כמה רבנים, והיה בלגן. כתוב שמעיקר הדין זה מותר. יש לנו גמרא בעבודה זרה בדף למדי, בחולים בדף קט"ז, חימה של עקום מותר. אבל יצא שמועות שיש מעורה בזה, לא רק בזה, היה כן שוקולד חלבי, שהיה שמועות שעושים בזה, מורחים אותו בשומן מן החי. לא משנה את השומן זה, אבל זה אסור, גם זה באמת מהתאורה, גם כן, שומן מן החי. אז היה שמועות כאלו, שאלו את הגאון מצ'יבין, הוא היה אז, לפי החשבון שלי, בתף רש עין גימל, היה מסביבות גיל 30, הוא היה צעיר, אבל הוא היה אדם גדול, ידוע, שהיה אחד מגדולי הדור, הגאון מצ'יבין. יש לו שוט דובב בשרים בסימן למד. הוא מספר שהגיע חימה של גויים, והגיע שוקולד משם, ורצו לבדוק אם יש שם שומן או לא. ואז הקימו איזו מעבדה, בזמנו כבר לפני 100 שנה, הקימו מעבדה שאפשר לפרק כל מוצר ומוצר לגורמים שונים. אתה שם את זה במכונה, מתיח את זה, ואתה רואה, יש כאן שוקולד, יש כאן חלב, אין פה חלב, יש פה שומן מן החי, וכן החימה הזו, אתה מתיח אותה, בודק, רואה, יש בה תערובת של איסור, אין תערובת של איסור. האם מותר? הבעיה, אם יש שם מתברר אחר כך, שבשוקולד החלבי הזה, היה שם שומן מן החי. מה הוא עשה? הוא התיח את זה במכונה, אז הוא בישל, לא תבשל גדי בחלב אמו. בגמרא בחולין, בדף קט"ו עמוד ב', תנא דרבי ישמעאל, נאמר בתורה שלוש פעמים, לא תבשל גדי בחלב אמו, אם אינו עניין לגופו, תנאו עניין לעניין אחר. זה לא לשון הגמרא, אני הוספתי את הקטע הזה, אחד לאיסור אכילה, אחד לאיסור בישול, ואחד לאיסור אכילה. דין מיוחד, דין מיוחד ובישול בשר וחלב, לא נאמר בדברים אחרים, שיהיה אסור לבשל, אסור לאכול ואסור להדות. מי שבשם עשה בחלב, הוא רוצה למכור את זה אחר כך לגוי,
חבל על זה, עלו הרבה כסף, הבשר עלה לו, אסור לו ליהנות מהדבר הזה, אסור לקרוא את זה לגוי. זה איסור ענה. ואחד מהם זה איסור בישול. מה שלא מצאינו בשום דבר, מותר לבשל חזיר, לא לעצמו כמובן, אחרים, לגויים. חזיר, נבלה, טריפה, לא מצאינו איסור לבשל, רק בשר בחלב. שם התורחת שלנו אסור לבשל. בגלל שזה מותר וזה מותר, מצטרף שתיהם ביחד, אז זה נעשה איסור. לכן התורה החמירה, אחרי התורה אמרה, לא תבשל גידי בחלב אמו. כאן שאני בודק את החמאה הזו, אם יש בזה חלב ובשר, שומן, בין הבשר בחלב, או בשוקולד, יש שוקולד חלבי, יש שם שומן, אין שומן. יתאחר ויתנה תשובה, אין שומן, הכל בסדר, אי אפשר לאכול. יתאחר ויתנה תשובה שכן, יש שם שומן אחד עם בחלב, ואז מה זה יהיה? מבשל בשר בחלב. מותר דבר כזה לעשות או לא? כך שאלו את הגאון בית שמין. יש בגמרא, בעבודה זרה שהזכרתי, שם מובא על גבינות של גויים. גבינה של עקום ידוע, שמעמידים אותה מעור קיבה של בהמה טמאה. עור קיבה, העור של הקיבה, יש בזה חמיצות מיוחדת. מכניסים בפנים את החלב, החלב הזה נהפך לגבינה. ולכן גבינה של עקום היא אסורה. מה שדיברנו, דיברנו על חימה. לא דיברנו, יש הבדל בין חימה לבין גבינה. יש בכללי השח, בסוף סימן קופיוד ויורה דעה. הוא דן, יש לי גבינה של גוי, ויש לי גבינה של ישראל. הוציאו את העטיפה, שניהם דומים. מתעבב, הוא חוזר בחזרה, איפה הגבינה של העקום, איפה הגבינה של הישראל. אז הוא אומר, לכאורה נגיד פה ספק ספקה. יש פה ספק ספקה. ספק, שמה הגבינה של העקום, העמידו אותה בעור כבת נבלה? אולי לא, אולי בעור כבת קשרה? מי אמר? זה חשש. שמה, לא זו הגבינה של העקום. אולי זו הגבינה של העקום. כל חתיכה, יש ספק, מי זה הגבינה? נתיר את זה בספק ספקה. כותב השח, בשם רבן יהודה, באיסור ויתר שלו, שהוא כותב, כמה שקבעו חכמים איסור על גבינה של גוי, תו לא מעדי כבר לצרף ספק. נכון שהאיסור נקבע מכוח הספק, אחרי שנקבע האיסור, זה כאילו תורת ודאי יש עליו. יש פה ספק אחד, יש פה. יש פה ספק, האם זה גבינה של עקום או לא, לכן אנחנו לא מתירים. זה כותב השח. השח בכללי ספק ספקה, יש שם כללים חשובים מאוד. בזמנו, לפני קרוב ל-50 שנה, שלמדנו את זה בכולל, בחזון עובדיה, למשל נחזה כמה חודשים, עם כל התוספות שיש בספרים של מרן. אחר כך הרב בעצמו כתב לנו 10 שאלות על כללי ספק ספקה בכתב ידו, זה נמצא אצלי. כל שאלה מקיפה כמה דברים. מה הדין? תגיד לי מה זה ספק ספקה מתהפך. תביאו דוגמה. משם אחד, באו בבת אחת על ספק ספקה? עבדינה ספק ספקה, לא עבדינה. שאלות, ישבנו יום שלם בכולל, מהבוקר עד שעה 6, לכתוב תשובות. היה הפסקה של חצי שעה לאכול מנה פלאפל, וזהו. ישבנו וכתבנו, וכתבנו. יאבך אחד שבו לא יכול להתעייף, כתב בסוף, כאן עמד כאלה במקומו, אין לי כוח כבר לכתוב. ככה. הרב היה מדבר אותנו, היה מדבר לנו, כולל מברכים, מילים מבחנים, מושב סקנים. צריך תמיד שיהיה מבחנים. אני זוכר, יום שלם מבחנו, נכנס ספקה, ספק ספקה אלו. כשהיינו צעירים, למדתי חברותה, אנחנו ב-18, 17, למדנו חברותה עם הרב סוחומר, הוא לקח אותי איתו, אשכנזים עודים לפרגן, לקח אותי איתו, בוא נמד חברותה. למדנו מסכת כתובות, בדף ת', שם ספק ספקה. חתתי להגיד לו כמה דוגמאות שהחידה עושה ספק ספקה. בסימן קופה ג' קופה ד' בחוד דקת המזון, כמה דוגמאות הבאתי לו. אז הוא התפלא, גם אבי עומר, שעושה כמה ספק ספקה. התפלא הרב סוח אומר, מה, אתם עושים ספק ספקה? ככה עושים הפוסקים שלכם? החידה? תראה השח, הביא ספר הגדול שח, יראה לי, כותב, עידנה לא עבדינה ספק ספקה בדעתנו, זולת מה שנתבהר לעדיה בגמרה או בראשונים, או שולחן ארוך סימן קופתית וקופיות. זהו, לא עבדינה ספק ספקה בדעתנו. אז איך אתם עושים ספק ספקה? במלחמת יום הכיפורים היו שתי מטוסי F-15. תמיד הם מוצאים בזוגות, לא יוצאים אחד. נוצאו כדי להפציץ את המצרים. אבל המצרים למדו כל מיני חוכמות, והיה טיל קרקע שפגע באחד מהם, בראשון, פגע בו. פגע בו, עשה סלטה באוויר, ומסכן, שיקע צרנו בתוכו, נפל בתוך תעלת סואץ. המטוס השני ראה שאחד קיבל טיל, מתהפך,
מיד הוא הודיע בקשר, אתה רואה מצליח? לא, לא רואה מצליח. עשה פרסה, מותר לבעל לעשות פרסה, עשה פרסה, חזר בחזרה לקבותיו. אין שום עקבות של לא טייס ולא הנבט, היו שם שניים, היו נשואים, חיילים מילואים, שם אישה. אחרי המלחמה, פתחו תיקים, כדי לדון עליהם, להתיר אותם או לא להתיר אותם. הראו את התיק לפני מרן. מרן אמר פה, יש לנו ספק ספקה. ספק, שמה למעלה בטיל, שקיבלו את הטיל, שמה שמה הוא נהרג, ושניהם נהרגו. היה שמה דלקה, אפילו תגיד לא, אולי נפלו לתוך תעלת סואץ. תעלת סואץ זה בגדר מים שאין להם סוף. זה מחובר לים התיכון, זה מחובר אחר כך לאוקיינוס, זה מים שאין להם סוף. שמה נפלו לשם, חיים, מצאו איזה חתיכת עץ, והלכו איתה לחוף, מצאו אותם איזה מצרים, איזה גויים, מצאו אותם, אחרו אותם עבד לעולם. וזהו, לא יכולים להודיע שום דבר. לכן, מים שאין להם סוף, אנחנו לא מתירים את האישה. אבל זה מכוח חומרה. זה מיעוט המצוי. רוב הנטבעים, במים שאין להם סוף, הם מתים. אבל יש מיעוט שניצל. חכמים חששו, בחום יריסו ראשית איש, למיעוט המצוי. אבל זה עדיין בגדר ספק. זה לא תורת ודאי. לא כמו גבילה של עקום שעכשיו סיפרתי לכם, אמרתי לכם, אלא זה בגדר ספק. ספק שמה נפגעו למעלה, בטיל, ושמה למטה נטבעו. ספק ספקה, והרב יתיר. יתיר את השם שלהם, יכולו להתחתן. איך יתיר ספק ספקה? השח כותב, שלא עבדינה ספק ספקה מדעתנו. מה שכתוב בשולחן ערוך. שולחן ערוך לא כתוב, מטוס שנפגע למעלה, לא כתוב בשולחן ערוך דבר כזה. אז איך הרב יתיר? הרב סוחר מראה לי את זה, נכון? קושיה. בחור צעיר בגיל 17. עדיין לא יודע, לא מכיר, רואה ספר גדול. עד שאני אבוא למרן, לשבת, אני אשאל אותו, יגיד לי, בתשובה. הייתי לפעמים מגיע לבית לשבת, אולי חודש, חודשיים, היינו בישיבה לומדים, רב היה יושב איתי ארוחת צהריים, הספרתי את זה כמה פעמים, אני חוזר על זה ששמעו את זה הבחורים הצעירים. היה קורא לנהג שלו, שלמה, קח אותו בחזרה לישיבה. אותה מגיעה רבנית, רגע, הגיע יום שישי, הגיע לשבת, עשיתי לו סופריטו, יפרק, עשיתי לו כל אוכלים, שחזור לישיבה, לישיבה נושאים לומדים. תראו, אנחנו גדלנו בבית של רב ראשי, שכולו תורה, לא, יש הרבה רבנים ראשיים, כן, אבל שכולו תורה, כל הספרים, כל הבית שלו היה ספרים, לא היה קירות בכלל לבית. מה עושים בשבת שבה? מה יש לעשות שבה? לא, בישיבה לומדים יותר טוב, תחזור לישיבה. והייתי חוזר בחזרה לישיבה, לא פעם ולא פעמיים. אמרתי לרב סוחר שאני נסע לבית לשבת, והרב לא יחזיר אותי, אני אשאל אותו את השאלה הזו. באמת, קושיה. הגעתי לשבת אחד לבית, באתי למרן, אותו לב יש פה שח, שפתי כהן, נגד מה שאתה עושה. מי שמקים בימי עומר, מי שקם ישן בלילה, ישן בשעה שש, זה כבר לילה היום, כן? צאת הכוכבים. וקם בשמונה, יאללה, לומד בהתמדה, לומד. צריך לברך, מחת התורה. כשהוא קם בשמונה, מחת התורה, או בעשר, מחת התורה. בבוקר, חזר לשאול בחזרה בשעה שלוש, בבוקר עוד הפעם מחת התורה. למה ספק ספקה, הרב עושה? איך עושה ספק ספקה? לא עבדי לא ספק ספקה, מדעתנו. יש הרבה דוגמאות של ספק ספקה. איך עושים דבר כזה? אני שואל את הרב, רבא, תראה, השח כותב שלא עושים ספק ספקה מדעתנו. וידעתי, ידעתי את השח, מגיע את אמריקה, ידעתי. אתה ידעת, מה אני אגיד לרב סוחר? צריך לענות לו. תביא לי פה קרטר ופנטה של הגאון, אבי יונתן אייפשיץ. הבאתי לו את זה, פתח לי, הוא כותב ככה בקרטר ופנטה. והנה, הרב שח עליו השלום, לא בני ברק, הרב שח ספתי כהן, כן? הנה הרב שח עליו השלום, נעל בפנינו דלתות הספק ספקה, ונפל אי פיתה בבירה. משום דסביר עליה, ספק דאורייתא לחומרה מדאורייתא לחומרה. לכן הוא אמר שהספק ספקה לא מועיל, מדעתנו צריך שיהיה ספק ספקה חזק. הרשב"א כותב בתשובה בסימן תף א', שמה זה ספק ספקה? רוב. ספק אחד זה 50-50. בא לך עוד ספק, זה נהיה רוב. צריך שיהיה רוב אלים. פעמים, ספק אחד, 20%. עוד ספק, עוד 20%. שתי הספקות, אין רוב. לכן, לא המדינה, ספק סיכה מדעתנו. אבל לדינה דלקטינה, שספק דורת הנו חומרה מדרבנן. ואז, מה היתר של ספק סיכה? הספק הראשון נהיה ספק דורייתא, מדרבנן לחומרה. בא לך עוד ספק? ספק דרבנן לכולה. אז מה אכפת אם זה 40%, 80% או 20%? סוף סוף זה ספק, ספק דרבנן לכולה. ולכן לדינה, עבדינן שפיר ספק ספקה, זה כותב את זה הרבית הנפשית. טוב, יפה. פתח לי גם כן חוות דעת של הגאון מליסה, גם כן בסימן קופיות ברדיעה, מראה לי את זה.
פתח לי פני יהושע בפסחים בדף י', פתח לי ברכי יוסף, סימן קוף פדלי, פתח לי בין ספר בית יצחק, שמלקיס, ספר צפוף, צפוף, איך הוא מצא את המקום בדיוק, מראה לי, תראה, גם הוא כותב את זה, להקת פוסקים. יום ראשון בבוקר, הלכתי ללשכה של הרב האשכנזי, שם היה מכונת צילום, לספרדי לא היה מכונת צילום, אשכנזי היה, טוב, הלכתי שם, צילמתי כל הדפים האלו, קרטר ופלטי, אגון מליסה, אתם יודעים, יש בשבעה קרטר ופלטי, יש ביצחק שמלקיס, צילמתי, ביום ראשון באתי בצהריים לראש השבעה, סוחמי, הראיתי לו את זה, התפעיל, קרא את זה, גם מסבירים את זה, זה לא סתם זה חילוק משהו, הוא מסביר את זה יפה, למה זה, כמו שזה מדאורייתא לחומרא, לכן הוא מחמיר, דבנן, קרא את כל זה ונהנה מאוד. זה כללי הספק ספיקה של השח, צריך לדעת, לא הכל אנחנו שומעים בקולו, עם כל הכבוד שזה כללים מאוד חשובים, וצריך ללמוד אותם טוב. כשאני נבחנתי לרבנות, ובעל פה אצל כמה רבנים, אני לא אגיד את השם, ביניהם היה גאון הרב משאש, בעיקר התמקד על כללי ספק ספיקה. זה חשוב מאוד, נכון עובר, שלמד יסוף יותר, שילמד טוב את הספק ספיקה, אבל ילמד גם צירוף הזה יביא עומר, כי לא הכל הרב מסכים איתו עם הספטי כהן, הוא מחמיר בהרבה דברים, צריך שם עובד אחד, משם אחד, יש כל מיני חברות שהוא מחמיר, השח, אבל ללמוד אותו, לדעת את כל הכללים שלו. אז הוא כותב, יש לי שני חתיכות של גבינה, אחת גבינה של עכו ואחת גבינה של ישראל, התערבב, לא יודע מה, אנחנו לא יכולים להתיר בספק ספיקה, למה? זה נהיה תורת ודאי, זה כותב השח. טוב, כל זה מדובר על גבינה. גבינה, שם המעמדים אותם בעור כבת נבלה. מה שאין כאן בחמאה, לעולם אותי, חלב תמה, לעולם לא יהיה קשה. לא יכול להפוך אותו לחמאה. ולכן חמאה של גויים, מרן בשולחן ערוך, עקוף תדבב, הוא תלה את זה במנהגים. כותב מרן, עיר שנהגו בה יותר בחמאה של עקום, אין למחות באדם. מותר להם לאכול חמאה של עקום. ואם רוב אנשי המקום נוהגים להחמיר, שיחמירו. הוא תלה את זה מנהג. לא הכריע את ההלכה. כי הסתמד את תלמודה, הסתמד של הפוסקים, משמע שחמרה זה מותר. אבל כל מיני חששות, הגאונים התווכחו בזה. יש גאונים שכתבו לאסור, מבין זה עתור. כתבו לאסור, ויש גאונים שכתבו להתיר, לכן מרן תלה את זה במנהג. אני בירכתי בה. האחרונים נחלקו בזה מערכה לקראת מערכה. איך ההלכה? מרן תלה את זה מנהג. מה מנהג ירושלים? מה אנחנו עושים? אחד למה עושה? חמרה של גוי, אוכלים או לא אוכלים? תשבץ לפני 600 שנה בערך, אחריו הקודש, הרדבז, אחריו היה רבה של אלכסנדריה ביעקב פראז'י, אחריו היה מרן החידה, הרוחיים הקודוש בספרו פרי תואר, רבי משה חגיז בתחילת שוט הלכות קטנות, בהתחלה, רבי יעקב קסטרו, בעין תמיד חבר של מרן הבית יוסף, שוט צמח צדק מלובביץ', ואחרון, אחרון חביב, זה הקף החיים, כולם כותבים לאסור. אסור לאכול חמה של גויים בזמננו. מה שמרן כתב, אם רוב אנשי העיר נוהגים לאסור אין לשנות, זה דבר על זמננו. כך כתבו האחרונים האלו. אבל לעומת זאת, יש לנו פרי חדש, לפני 300 שנה. והוא כותב שמנהג ארץ ישראל, כן, כן לאכול. גם רבי עבדאללה סומך, אומר שמנהג בגדד היה לאכול חמה של גויים. עוד כמה אחרונים, יש פרח בתי אהרון שמרן מביא אותו, שגם הוא כותב להקל בזה. כן, מערכה לקראת מערכה. אבל יש ספר דרכי תשובה. זה אביו של האדמו"ר ממולקאץ'. אדמו"ר ממולקאץ' הוא היה אדמו"ר, אבל היה גאון בתורה. לא כל האדמו"רים גאונים בהלכה. אתם יודעים, זה לא מגיע לכם סוד. לא כל האדמו"רים גאונים בתורה. אבל יש ביניהם אדמו"רים גאונים, כמו סוכוטשו, כמו יש שם גאוני עולם. ביניהם היה אדמו"ר ממולקאץ', היה גאון עולם. היה ניטור קרתא, מאוד, מאוד קיצוני, אבל היה גאון עולם היה. אבא שלו, הוא החמד את הספר דרכי תשובה. הוא מספר שבשנת תפרש סמך א', זה 121 שנה, התאספנו 72 רבנים נכבדים, הוא מביא כמה חלק מהם בתוך הספר, אסיפה מיוחדת לשנות את המנהג בארץ ישראל. היו נוהגים לאכול חמאה של גויים, החלטנו 72 רבנים שלא לאכול חמאה של גויים. בכל מיני חששות, הגאון הרב אפשטיין, ברוך השולחן, כותב שבזמן הזה יש חששות שמעבים לא דווקא שומן, כל מיני תעובות, כל מיני תרכובות שהדברים לא טובים, לא קשרים, לכן החלטנו לבטל את המנהג שהיו נוהגים להקל מחמאה של גויים. בספר נתיבי עם,
בנגיע ירושלים. גם הוא כותב, שהמנהג השתנה, היום לא אוכלים חימה של גויים. מרן סיפר פה, לפני 45 שנה בערך, סיפר פה, זה רשום אצלי, היה הגאון רבי אהרון בן שמעון, היו שתיים, היה רבי רפאל אהרון בן שמעון, רבה של אלכסנדריה במצרים, והיה רבי אהרון בן שמעון. זה הרב עצום בן שמעון, הוא היה אחיין שלו, רבי אהרון בן שמעון. הוא מספר, לפני 100 שנה בערך, הלכו ביחד, אחד מחברי הקהילה של אלכסנדריה, של מצרים, הלכו יחד איזה מקום, ורצו לאכול ארוחת צהריים, רעבים גם צמאים. אמרו, אני לא יכול לאכול במקום הזה, אני אוכל עגבנייה עם לחם, הלך, עזב אותו, הלך לבד, חבר הוועד הקהילה, יהודי ירא שמיים, אכל שם. חוזר בחזרה, ואני אכלתי חימה, איזה טעם היה, טעם מיוחד, מה כזה מעולם לא טעמתי, למה למדת לאכול את החימה? הרי הטור כותב בשם גאונים שמותר לאכול חימה של גויים, זה לא מחלב של טמא, למה לא אכלת איתי? אבל בוא נברר את זה. חזרו ביחד, רבי אהרון בן שמעון, יחד עם נשיא הקהילה ועד הקהילה, הלכו לחנות. תגיד, מה קרה שהיה החימה הזו ככה טעים, משהו מיוחד? ומה, עשינו את זה, מלא שומה של חזיר היה בזה, לכן זה היה טעים. הוא מסכן נקרא על קודקודו, מה, אני אכלתי השמה של חזיר? וכן, זה מה שאכלת. ואתה רואה, מה שהרבני ירושלים התאספו ועשו איסור, לא לאכול חימה של גויים, כמה צדקו. כל שקר בזמננו. היום אי אפשר לאכול שום מאכל בלי איזה הכשר. לא משנה, הכשר טוב כמובן, לא הכשרים שהיום כל אחד פרצו דרך, אלא הכשרים טובים, אי אפשר לאכול בלי הכשר. אתה יודע מה שמרכיבים? כל מיני תרכובות, כל מיני דברים שאתה לא חושב בכלל שיש דברים כאלו. שאנחנו מבקרים לפעמים מפעלים, אנחנו רואים, אנחנו לא מאמינים. מה, פה היה חשש? בוואפלי היה חשש ששם משהו דם? מי חשב על זה בכלל? כן, יש תערובות. אם זה אין לך עכשיו, אסור לך לאכול. כל שכן חימה של גויים. לכן, מסקנת ההלכה, תדעו, חימה של גויים היום בזמננו זה אסור. כל מה שקודם הפוסקים שזה מותר, תמצאו, זבחי צדק, תראו, פוסקים מותר, פרי חדש, שתראו, זה היה מזמנם. היום בימינו צריכים לאסור את החימה של גויים. יש בשו"ת תודה ביהודה שאלה מעניינת. אומר, הרי מרן תלה את זה במנהגים. מה ידין, אדם שהיה לו באמתחתו חימה של גויים, שהביאו אותה בארץ ישראל, שנהגו בזה יותר, בארץ ישראל. מזמנם. הגיע, נגיד, למצרים או לאירופה, איזה מקום הגיע, שם נהגו לאסור. יכול לאכול את החימה במקום הזה? הולכים אחרי המקום שיצא, או אחרי מה שעכשיו הוא נמצא. זה שאני לא יודע ביהודה. תראו איזה גיונות שאני לא יודע ביהודה. מביא ראיה, בגמרא בחולין, בדף י"ז, שם כתוב, בעיה לאו. בשר נחירה, ידוע שישראל, רק שנכנסו לארץ, כי תבואו אל הארץ, ואמרת אוכלה בשר, וזבחת בשר. זבחת עכשיו שחיטה. עד שנכנסו לארץ, שעצו במצרים, היו יכולים לאכול בשר לא שחוטה. היו חונקים את הבהמה, והיו יכולים לאכול את זה, היה מותר להם. כשנכנסו לארץ, גמרנו רק בשר שחוטה. הגמרא מסתפקת. מה הדין, אדם שהיה לו, שיצא ממצרים, היה לו בשר חלק, הכל בסדר, אבל בלי שחוטה. אלא חנקו את הבהמה, היה מותר להם. שם את זה אצלו בתוך הטבעה, שם זה מלח, שישאר, לא זה יתקלקל. היום שמים קרח, שם זה מלח הרבה, והגיע לארץ. הגיע לארץ, זה נוצא בהמתחתו, הבשר הזה. עכשיו פה התחייבו בזביחה, פה התחייבו בשחיטה. זה בשר הזה בלי שחיטה, מותר לאכול את זה או לא? זה הגמרא מסתפקת. שואל רש"י במקום, בידה אהבה אהבה, איזה שאלה זו? לא, יצאנו ממצרים, הגענו לרצל, יש משהו בשר משם, ממצרים, עכשיו, איפה יש דבר כזה? מה הגמרא מסתפקת? מה זה? לא הלכה למעשה. אומר רש"י, ידיל תורה וידיר. למרות שאין בזה דווקא מלכה למעשה, נפלפל יפה, מה הדין? הועיל וישתרה, ישתרה או לא? הועיל וזה הותר שם, שעצו במצרים, הותר גם שהגיעו לארץ או לא? זה הגמרא דנה. זה רש"י כותב. הראש לא ניחלה בתירוץ של רש"י. זה לא חכך להגיד, ידיר תורה וידיר, אין שום דווקא מלכה למעשה, אתה עושה, הגמרא תקבע עמוד שלם, ספק עם עיה לאו וכל מיני ראיות, על מה? זה, אין את זה היום, מה זה ידיר תורה וידיר? חיל הראש מפרש אחרת. מה ידיר? אדם שנדר נדר. בבני ברק למשל, אני אומר דוגמה, כן? אני לא אוכל אותו, נדר נדר. לקח בשר בירושלים, והלך, הגיע לבני ברק. מותר לאכול את הבשר הזה שם? פה בירושלים זה בסדר, הוא לא נדר נדר. כל מה שהוא נדר, אסר על עצמו, זה רק כשהוא יגיע לעיר פלונית.
בני ברק, תחדיר, לא משנה איזה עיר אחד שהוא נדר. זה נפקה בלב ובעיה לו. האם הוא אין לי וישתרה, ישתרה, הוא אין לי שלקח את זה בטבעה שלו, זה היה מותר לו, אז גם שם זה מותר לו, רק שם אסור לקחת, או לא, זה הגמרא מסתפקת. אומר לנו אדם יהודה, תורה עם הגמרא הזו, שבריא הסתפקה, ספק דאורייתא לחומרה, לפי זה גם פה אצלנו, יש לך ספק בחימה, יש פה ספק של דאורייתא, אולי תערובת של שומן מן החי או לא, ספק דאורייתא, לכן לא אמרים לה באזור, אלא וישתרה, ישתרה. פלפל מזעוד, אדם יהודה. מי שרוצה להחכים, לראות איך שהוא פלפל, מרן אהב מאוד ללמוד לאדם יהודה. אפילו אני זוכר בימיו האחרונים, שהייתנו פה בעולם הזה, על האדמות, הייתי אני רואה אותו, אולי יכל לבן לכתוב, היה עם מסורים נוראים, כאבי גב נוראים, אבל היה תחת ידו, יודע ביודע. אמר לי, תביא, תראה למה אתה, תביא לי ספר. אני לא הבנתי, שאתי אולי רוצה כף החיים, אולי ספר ככה, משהו קל, ללמוד בנשחיים, משהו קל, אדם עם כאבים נוראים. לא, יודע ביודע. אהב אותו הרבה, אתה יודע ביודע. היה פעם שהיינו צעירים, זה לקח נומי יותר גדול. הרב או זה רב אחד מבני ברק? אני לא אגיד שמות. אז אני שאלתי, הרב זה בני ברק, הוא יודע על יהודה ביהודה? הוא בקיא בנודע ביהודה? לא, הרב בקיא בנודע ביהודה, זה כבר נקודה אחרת. הרב היה בקיא בספר הזה, ספר, תענוג הספר הזה. הרב נותן לנו שיעורים, אני זוכר בחזון עובדיה, תשובות שלמות, מה נודע ביהודה. וכשככה, מביא ראיה כזו, ראיה כזו, הרב דחה אותו, פפה מדרב, זה ספר חשוב, אני אומר את זה פה לתלמידי חכמים. טוב, בכל אופן, זה אמרתי דרך אגב, על חמאה שישרה בתוך התיק שלו, היום זה לא נפקה מינה היום. מה ידע מה הבא, הגדיר תורה וידיר. היום לא מכיר להגעו כבר להחמיר, לא אוכלי כבר חמאה של גויים, זה הלכה. השאלה היא, אם רוצים לבדוק אם יש שם שומן או לא, זה מותר או לא, או שוקולד חלבי. אני חוזר בחזרה. רוצה לבדוק את זה מעבדה. מותר או לא, זה ישות דובב ושרים, סימן למד. הוא מראה פנים להקל לפי הכסף משנה. מה? הרמב״ם, בפרק א', מלכות תומת מת. תראו, מלכות בשר וחלב, לא, מלכות אסורות, מלכות תומת מת. איך הגיע לזה? תראו אחר כך. כותב הרמב״ם, כשאתה ככתוב, באיסור אכילת בשר וחלב, לפי שאסר בפירוש אפילו בשולו. לא כתוב בתורה אסור לאכול בשר וחלב. כתוב לא תבשל גדים בחלב אמו, שלוש פעמים, אחד מהם מיותר בשביל איסור אכילה. למה כתוב לא אמר לא לאכול בשר וחלב? שתק הכתוב באיסור אכילת בשר וחלב, למה? לפי שאסר לך אפילו בשולו. ולא תבשל בשר וחלב, אז כל שכן שאסור לאכול בשר וחלב. זה כותב הרמב״ם. בא כסף משלה. זה מרן הבית יוסף, מחיבר כסף משנה, כולם מודיעים. הוא מקשה על הרמב״ם, הרמב״ם כותב בלכות מחלות אסורות, מי שלקח חצי כזית חלב וחצי כזית בשר, הוא בשלם ביחד, ואכל, לוקה משום, עוד למשל גדים בחלב אמו, ולוקה משום מה שהוא אכל בשר בחלב דרך בישול. לוקה, חיה מלכות. איך מלכות? אין לוקים מן הדין. מי שלמה על הבישול, אני יכול להבין, בישול הוא לוקה, אבל על האכילה, אם אכלת חצי כזית בשר, עצמו חסר דרך בישול, הוא לוקח על האכילה, למה הוא לוקח על האכילה? למדנו את זה מקל וחומר. אם התורה אסרה בישול, קל וחומר אכילה. אז אין ראש עין ראשי מן הדין. זה כלל ידוע בש"ס, שאין מלכות על דבר שלמדנו אותו מקל וחומר. מן הדין, למדנו אותו מקל וחומר. פה למדנו מקל וחומר, אז איך עונשים על זה? זה מקשה הכסף משנה. מתרץ, כאן זה לא קל וחומר. לא זה הרבה מתכוון להגיד. לפי שעשה לך אפילו בישולו. כבר להגיד לך, תדע, הטעם שהתורה אסרה לבשל בשר וחלב, הטעם הוא בגלל שלא יבוא לאכול. חשש, גזרת התורה. התורה גוזרת. אם אתה תבשל בשר וחלב, תראה, עלה עכשיו בפה, זה ריח טוב, יבוא לקחת מזה ויתאם. כי זה מותר וזה מותר. זה חלק הכשר של, לפי דעת שיטת הבית יוסף, וזה חלב תנובה שזה קשר. שניהם מותר. הוא יגיד, זה מותר, יבוא לטעום. לכן התורה אסרה לבשל בשר וחלב, שלא יבוא לאכול. זה חידוש גדול. אז זה לא קל וחומר, אלא זה טעם של התורה. רבותינו החכמים, ראינו שגוזרים גזרות. כולם מכירים, בשל אגויים. אסור לאכול בשל אגויים. למה? שלא יהיה חתנות. יושבים יחד בשולחן, אוכלים דבר שהגוי בישל, יש קירוב דעת. איך הצעת התפשיל שלי? הצעת טוב התפשיל? יש קירוב דעת, אחר כך ביתו לבינו וכדומה, יש קירוב דעת. לכן עשו, רבותינו גוזרים גזרות, אני יכול להבין. פה אנחנו רואים חידוש, שהתורה גוזרת גזרות. הרן במסכת פסחים, בדף ב' עמוד א', למטה בסוף העמוד. הוא כותב, התורה אוסרת, בא לראה ובא להימצא. מי שהולך לראה עתיקה,
דרך שער יפו בחול המועד פסח, ורואה שם הלחם, לא צריך לסגור את העיניים. יכול להסתכל על הלחם. אין בזה איסור. לא ילך שער שכם, לא כדאי. ילך שער יפו, ואם רואה שם איזה לחם בחול המועד, יכול להסתכל על זה. מה שכתוב בתורה, לא יראה ולא יימצא, שבבית שלך, שלך יהיה אתה רואה, ואתה רואה של אחרים ושל גבוה. זאת אומרת, אם זה דבר שלך, אסור לך לראות. לכן אנחנו מבערים את החמץ, או מוכרים את החמץ, סוגרים אותו בזהרון, כשלא יעבור על איסור שבא לראה מה להימצא. אומר הר"ן, כל הטעם של איסור שלא יראה לך חמץ, לא יהיה לך בשרות שלך, בבית שלך לא יהיה חמץ, האיסור גזרה שלא יבוא לאכול. הנה התורה גוזרת, גזרה שלא יבוא לאכול. נזיר, נזיר, נזיר עצום מן היין, הוא לא מסתפר, ורק ילוש את היין. כתוב בתורה, בכל משרת ענבים לא ישתה. הוא יזיר עצום מן היין, אני יכול להביא יין שלא ישתה. זה משרת ענבים, זה יין ששור, למה שזה לא ישתה? זה לא יין אמיתי, שישתה את זה למה התורה אוסרת? אלא סחור, סחור, רבי לו, כמה לא תקרב. זה גזרת התורה, התורה גוזרת, תדע, אם תשתה משרת ענבים, שים את הענבים בתוך מים, והמים יקבלו טעם מהענבים, התורה אוסר את זה לנזיר. למה? זה עדיין לא יין. מתי זה יין? שסחטתי את הענבים או הציבוקים, הפרשתי את השיריים של הענבים מהמים, זה לבד, אז זה נקרא שמו יין, אחרי עונה בקד בורא פרי הגפן, הוא שעה במים שלושה ימים. אני יודע, אני יודע, אומר אפילו 24 שעות. לא משנה, זה קיבל טעם, והפרשו את הענבים, זה נקרא יין. משרת ענבים סתם, הוא לא עשה את זה הנזיר על עצמו, הוא עשה יין על עצמו, לא עשה משרת ענבים, אלא זה גזרה. אם תתו לו משרת ענבים, מחר מתי משתה גם כן יין. הנה התורה הגוזרת. לא יהיה לך אבן שנמה ואבן חסרה. יש משקל, קילו, שמים איזה אבן, כנגד זה את הירקות, הדברים, שוקלים. היום זה הכל דיגיטלי, אבל יש עוד עתיקים, יש להם עוד את הדבר הזה. המשקל הזה נפל, נשבע חלק מזה, אבל נשבע בצד השני, אף אחד לא רואה. בא מישהו והוא שוקל לו, מרמה אותו. הוא אומר, זה קילו, זה לא קילו, זה פחות מקילו, אבל הוא מרמה אותו. אבל הוא משאיר את זה אצלו, אומר, זה יש לי, זה ירושה מסבא שלי, אני לא משתמש בזה, משאיר את זה אצלי. הוא אומר, אני אסור תורה. אסור שאין לך, זה לא אסור דרבנן, זה גזרה שאני לא אשתמש בזה. אם נמצא אצלך אבן חסרה, אתה אחר כך תיקח, תשתמש בזה, תשקול בזה, גזרה. הנה התורה גוזרת. איסור קריבה לעריות. לפי דעת הרמב״ם, זה איסור דאורייתא. ונקו לא ינקה, יד אל יד. אדם שנותן יד לאישה למשל, או מה שצעירים רקידו שם, שרוקדים יחד בנים ובנות, אומרים על איסור דאורייתא. איסור קריבה לעריות, איסור דאורייתא. למה? גזרה שלא יבוא לידי העבירה. בשנת תפשין למד גימל, תנועת בני עקיבא, עשתה ועידה עולמית של בני עקיבא. והיה מודעות שהרם מרן, שני הרבנים הראשיים, מופיעים שם. אבל ישיב פגש את מרן באיזה שמחה, ואמר לו, ראיתי, שמעתי שכבודו מופיע בעידת בני עקיבא, ואתה הולך לתת להם גיבוי? איך אתה אמר כזה אתה עושה? וחכה, חכה, תראה מה שאני אעשה להם, חכה. הרב הגיע לשם, היה שם ראש הממשלה, הייתה אז גולדה מאיר, נשיא המדינה היה שזר, שם, כל ראשי השלטון היו שם. ואז הרב מגיע לשם ותוקף אותם, איך אתם עושים דברים כאלו בבני עקיבא, שיש לכם בנים ובנות יחד? היום זה השתנה, והם בזכות מרן, כי מרן פעל בזה הרבה, לפני 50 שנה, 40 שנה, מרן היה נפגש עם הראשים שלהם, ומדבר איתם שיעשו הפרדה מוחלטת, בנים לבד ובנות לבד, גם תנועת עזרה של פאי, פועלי אגודת ישראל, זה משהו קרוב לאגודה שהיה פעם, גם אז היה להם תנועת עזרה בתל אביב, והיה בנים ובנות יחדיו, הרב היה צועק על הדבר הזה, איך אתם עושים בחורים, מגיל 14, 15, נערים, יחד בנים ולא עושים כל מיני פעילות וכאלו, זה אסור, זה אסור מהדין, זה לא איזה חומרה של רב הלך או מאה שערים, זה אסור מן הדין, זה איסור קרבה לעריות, נגיעה בעריות, זה איסור דאורייתא, למה? גזרה, התורה גוזרת, גזרה שבמדי איסור, איסור ייחוד עם העריות, יש חלק מהאיסורים של חוד, דוד המלך גזר, ויש חלק שזה מדאורייתא, קידושין ודף פה. כל אחד יסתכל, יראה שם את כל הסוגיה. למה התורה אסרה סיר יחוד? התורה אסרה שלא יבוא לידי עבירה. לכן, דנים הפוסקים, מה הדין? אדם מגיע למעלית. מה להיכנס למעלית? לקומה 101 למשל. ורואה שם אישה. ייכנס שם, לכאורה זה יחוד. ויש מקומות שאתה יכול לעצור באמצע.
אז הוא פחיד, שמה יעצו באמצע, שום דבר. אבל יש מקומות שחוצים פה, וזהו, או שעות מסוימות, הוא יעלה בת אחד, עולה לשמיים, עד 101 עולה, יש איזה סוג ייחוד. מותר או לא? שאלה, יש לך שיעור של צליית ביצה. יש כאן את השיעור של צליית ביצה? אז זה אסור, הנה חינמי. אם אין שיעור הזה, חצי שיעור בחי גמלה, מותר. מה שכתוב, חצי שיעור אסור מן התורה, זה באיסור חפצה. חזיר, נבלה, טריפה, חפצה אסור, חצי שיעור אסור מן התורה. או חמץ בפסח, חצי שיעור אסור מן התורה. פה זה לא איסור חפצה, זה איסור גברה. ולכן, אם זה חצי שיעור, זה מותר. להלכה, אפילו שזה מותר. אם עוצרים באמצע, או זה פחות משיעור כדי צליית ביצה, מותר. אבל להחק מן הכיעור בדומה לו. אם אתה יכול להתרחק, או שיהיו כמה אחדים, לא יהיה רובי לבד. אם לא, תחכה לפעם הבאה, תחכה, יש עוד מעליות, שחכה עוד פעם שבו, זה יותר עדיף. גם לפי ההלכה, מותר לשבת באוטובוס ליד אישה. יש עם האישה, אין מקום אחר, והוא, יש לו קצת חום, קשה לו לעמוד, רוצה לשבת לידה, והדין מותר, שיצטמק ורע לו, יעמוד צריך בצד צד, ומותר מהדין. אבל, זה, אפילו אחי, זה לא ראוי. יש דברים שהם מותר, ראוי של הנהגה, אחרי פנק, כמו שכן, היא יושבת לא בצדירות, בכנסיים וכדומה, לא בצדירות, ודאי שלא יישב לידה. ישתדל. מרן, לא יודע אם סיפרתי את זה פה, אפילו סיפרתי, תמיד יש חדשים, שומעים. שנת תפשין למד, הוא קיבל אז פרס ישראל, היה צ'ק גדול, אני חושב שהיה 100,000 שקל, לירות של אז, היה סכום גדול. מגיע לרב, חיבר את אבי עומר, לא מגיע לו. קיבל את הפרס הזה, אז היו מכבדים את החרדים, את הדתיים, לא היינו הרבה, כמה היינו אז? בשנת תפשין למד, כמה היה חרדים, כמה היה דתיים? לא היה הרבה, לא פחדו מאיתנו, לכן לא הייתה שנאה גדולה אלינו. אני זוכר, היינו גרים בתל אביב ליד הבימה, מי שמכיר שם בתל אביב, מי שלא מכיר יותר טוב, היינו גרים שם, ותמיד חיבדו אותנו, אף פעם לא ראינו שום שנאה, לא ראינו. היום הציבור החרדי גדל, הציבור הדתי גדל, ברוך השם. ואז הם מפחדים מאיתנו, אז מפתח קנאה, קנאה וגם אחר כך מביא לידי שנאה. לכן הם באים כל מיני שופטים, מוצאים חבודת, למה? היום הציבור מתרבה, אז מפחדים, מי שמפחדים אז עושים דברים. אז לא היה דבר הזה. לכן הרב קיבל את הפרס הזה, כי כיבדו את הרב. הרב ניגש, שר החינוך שהיה אז, יגאל אלון, קיבל את הפרס, לחץ לו את היד, אחר כך גולדה מאיר קמה ונתן לו יד לרב. הרב עשה לה ככה בראש, תבוכי פי עליון, איך ימים ושנים, תראה, אני עמדה לברר, פסוקים. אמר הפסוקים, אבל לא נתן לה יד. אחר כך הוא ניגש לנשיא המדינה ונתן לו יד, הוא עשה לרב ככה גם כן, כאשר עשה כן יעשה לו. חלק מהציבור, זה היה בענייני אומה, חלק מהציבור צעקו לרב בוז, איך הוא לא נתן יד ראש הממשלה? חלק מהציבור עשו לרב כפיים, עכשיו שהרוב עשו כפיים, הרוב. עשו כפיים שהרב ויגבל לבו בדרכי השם, שיפלה כולם. בבית אמר לי הרב, תשמע, היה לי כמה צדדים, סקסקה, כמה דברים היה לי להקל וזה. שם מבוגרת, לא משנה, היה לו כמה צדדים להתיר, אבל אפילו שהיה לי צדדים, אפילו כברבים, לא רציתי להתיר. תן לך מיד תמונה בעיתון, בג'רוזלם פוסט, איזה עיתון, בכל העולם רואים רב ראשי, לוחץ יד לאישה, אוי ואבוי, איזה חילול השם הדבר הזה. הנשיא נקם בי, מתחשב, לא נתן לו נתן, הוא יפסיד, לא זכה לחוץ יד לרב, זה זכות היה. אבל רואים מכאן, אפילו שהיה לרב איזה צד לפי ההלכה, להקל, כמו, יש דברים, החלק מן הכיעור, והדומה לו. אני הייתי לפני 3 שנים בספרד, ונפגשתי עם מלך ספרד, והיו שם כמה פמליה, רוצים לגשת כמה שרים, לגשת לנו מלך, חוץ יד, ונראה את המלך עומד, והמלכה עומדת לידו, ונותנת ידיים, כל אחד, צלוגים, אין להם את האיסור הזה, הם נותנים ידיים. אני פחדתי, מה אני אעשה עכשיו? אני אתן יד למלך, ייתן יד, אני אעשה לברכות, אני לא יודע אספניונית, ספרדית, אז מה אני אברך אותה? היה שם הנשיא ריבלין, אתם שכחו לו מקפח שכר כל בריאה בבריאה. ניגשתי אליו, אמרתי, תשמע, יש לי בעיה, אני רב. לא רק רב, אני יהודי דתי, כן? איך אני אתן יד לאישה? גש למלך של ספרד, תגיד לו שאני מבקש שלא תיתן לי יד. מיד עשה את זה, הלך בספרדית, דיבר איתו, הבין את זה, ניגשתי למלך, חצתו יד, ניגשתי אחת למכה, עשתי לה ביד כמו שהרב עשה, ורחתי אותה, היא לא נתנה יד, היא הבינה כבר, שיזרנו אותה. יש דברים שאולי
אולי תמצא את כל מיני צדדים, כמו שאמרת לכם, אישה בת 80, תצא כל צדדים, אבל החיק מן הקרוב ודומה לו. בדברים של צניעות, צריך להחמיר כמה שאפשר, דברים של צניעות. הרבה צריך להחמיר בזה. טוב, אז אמרתי, אני חוזר בחזרה, הסתעפתי הרבה על תנועת בני עקיבא, שהרב צעק עליהם, הרב לא פחד. אבל כל האיסור של קריבה לרעיות, של מה שהיה בבני עקיבא, זה בגלל איסור דאורייתא. גזירה שלא יבוא לידי איסור. אני חייב להדגיש שהיום זה השתנה. בהמי המקומות, בני עקיבא, אין להם את הדבר הזה. אין להם את התאומות של בני בנות, אין את זה ברוך השם. אבל אז זה היה מצוי מאוד. אני סיפרתי, ראש המפד"ל, לפני 40 שנה, משהו כזה, הוא שואל את הרב, את מרן. מרן סיפר לי את זה, אני לא הייתי שם, מרן סיפר לי. דיברת ביזדים שאסור ללכת לבריכה מעורבת ולהיה מעורב. כבוד הרב, למה זה אסור? אני הולך עם אשתי כל שבת לבריכה מעורבת, למה זה אסור? אוי ואבוי. אבל הרב הזה, זה לא חומרה, זה לא חסידות, זה דין. זה עיקר הדין, זה אוי ואבוי, זה איסור חמור מאוד. תראו אחרי לבכם, אחרי עיניכם. הרב הסביר לו, הרב מספר לי, באמת, אוי ואבוי, תראה, אדם עם כיפה בראש, ככה שואל אותי, למה אני אמרתי שזה אסור? טוב שלא היה בגץ על הרב שהוא אמר שזה אסור. אבל אני לא מבין את הדברים האלו. צריך לדעת, יש דברים, כמה שאפשר להחמיר בהם. אז איסור ייחוד עם עריות, איסור קריבה על עריות, שתי איסורים האלו זה איסור דאורייתא, וזה גזירה, שמא יבוא לידי איסור. יש עוד כמה דוגמאות. כתוב, לא ירבה לו נשים. הגמרא בסנהדרין, דנה, שפה ישיבו אותו מאחריי, מלך ישראל. מה הדין, אם הוא יודע שלא ישיב מאחריו? האם גם כן אסור או לא, הגזרה גוזרת, התורה גוזרת, סליחה. או כתוב גם כן לגבי לא להתחתן עם גויים, שבעה עממים. זה הגמרא הוא שואל, זאת אומרת, שבעה עממים לא מתחתנים, מה הדין עם אחרים? זיר בטל טעמה, הטעם פקרסיר בך מאחריי. התורה גזרה, אם תתחתן עם גויה, שבעה עממים יסיר בך. אז לפי זה, לא רק השבעה עממים, אלא כל הגויים בכלל הדבר הזה. אתה רואה שהנה, יש לקוות שגם התורה גוזרת גזרות. מה שאמר כסף משנה, זה לא איזה חידוש, הפתעה. הנה ראינו במסע בחלב התורה גוזרת. לא, יש כמה דוגמאות, כמו שאמרתי, בעל רבן ימצא ואבן שלמה, נזיר, ראיתי כמה דוגמאות, שהתורה גוזרת גזרות. אז גם כאן, גם הרב המגיד, שם, פרק א', מלכות תומת מת, הוא כותב שזה לא גזרה, אם, סליחה, קו החומר. אם התורה אסרה לבשל, קו החומר אסור לאכול. לא, זה טעם התורה. התורה אוסרת לבשל, הטעם של התורה, דרושים לטעם התקרה. זה, אם אני זה, אני אבוא לאכול. אם אני אבשל, אני אבוא לאכול. הוא מביא שם, הרב מגיד, מביא מדרש, מדרש רבה, שמוכיח כמו ספרה של כסף משנה, שהתורה אוסרת מטעם גזרה. חידוש גדול. כדאי לראות, רב מגיד. אותו דבר כותב הגאון החתם סופר, בחידושיו לחולים בדף קוף חטא עמוד א', שם למעלה, לא דבר הוא כותב, חתם ספר, שהתורה אסרה את זה, גזרה שלא יבוא לאכול. אומר הטובים ישרים, לפי זה, אני לוקח את השוקולד החלבי, שם את זה במעבדה, ואני מבשל את זה, בשביל מה אני מבשל את זה, בתוך המעבדה, לבדוק, אם יש פה שומן, אני לא יוכל את זה, אין שומן, אני יוכל, נכון? אז אני בודק את זה, לא יכול, יש פה את הגזרה שלא יבוא לאכול, כל האיסור שאני מבשל בסע בחלב, סתם, גזרה שלא יבוא לאכול. כאן שאני בודק את זה כדי לא לאכול, מה שיחפש את האיסור שבשום מסע מחלם. והטעם הזה הוא כתב להתי קצת דוחק דבריו. הרי כמלה לדינה, לא דרשינו את הטעמה נקרא. בתורה כתוב, את המשה גדים מחלם אמו. מה הכסף משנה? מה מדרש רבה? החתם סופר, אבא מגיד, הם אומרים שהטעם של התורה גזרה שלא יבוא לאכול. אבל לא כתוב את זה בתורה. תורה כתוב סתם, לא תבשל גדים בחלב ירום אחד מיותר, אינו עניין לגופות, עניין אחר שעשו לך לבשל מסע בחלב. איפה זה כתוב את הטעם הזה? גזרה שלא יבוא לאכול. לפי זה אתה רוצה לחדש דין, שיהיה מותר לבדוק במעמידה את השוקולד, לא דרשים לו את הטעם הנקרא. לכן הרב בבי עומר מביא את הדברים ישרים ודחה אותו. בטעם הזה, מה אתה רוצה להקל בגלל הכסף משנה? כל הכבוד הכסף משנה, לא דרשים לו את הטעם הנקרא. עכשיו מעריך עוד. בסוף, יש צרף ספרה כאן, מביא את זה הרב, רבנו גרשום, בור הגולה, בחידושיו לחולין, בדף קופחת, בשורות הרחבות למטה. שם הוא מדבר על בישול אחר בישול, בבשר בחלב. מה הדין בזה? האם מותר או לא? בשבת כולם יודעים. בדבר יבש, כמו דגים עם קצת רוטב, אין בישול אחר בישול. או חמין עם רוטב,
אפילו הרוטב צף, אבל זה, הרוב זה התפוח אדמה והשועית והבשר, זה הרוב, אין משהו לחמישות, דבר עליהם לספרדים, מותר לקחת את זה במקרר, דגים עם רוטב, במקרר בשבת, שים את זה על הפלטה, לחתחיל על זה מותר, ככה מרן היום אומר לרבנית, עליה שלנו לפני 40-50 שנה, שככה היא תעשה, ככה היא תעושה. יש אחרים אומרים בשם הרב דברים, לא מספיק, תקיים בהם גדול שימושה יותר מלימודה, לא קיימו את זה מספיק. אנחנו ראינו מעשה, וגם כי יש פוסקים, מלחת כהן, פרי מגדים, זרע האמת, דעת תורה לגולו מרשם, ועוד היו פוסקים שכך כותבים, שהולכים אחרי הרוב. ודבר לך, אם הרוב לך, זה נקרא שמו ברק, מי שהתבונה בשולחן ערוך, סימן שין עוד חטא, יעבור הכל הסימן, מרן לבד. לפעמים מרן כותב, יש בו רוטב, לפעמים כותב ברק. מה זה? מה להגיד לך, יש רוטב, זה נקרא עדיין תפשיל יבש, יש בו רוטב, אז יבש, ברק זה נקרא תפשיל לח, ולכן ברק צונן, אסור לה, לא משנה במקרה או על הרצפה, אבל זה כבר לא יד צונדת בו, פושר אפילו, אסור להחזיר אותו על הפלטה, אשכנזים הכלים, במרק, אם זה עדיין פושר כמו חום של הרוק, הם הכלים בזה אשכנזים, לנו הספרדים זה אסור, לפי המגן אברהם זה איסור דאורייתא, לנו הספרדים, מותר להגיד אשכנזי, יש לו חבר אשכנזי, שעשה לו טובה. תקח את המרק, אני רוצה לאכול מרק אחד בלילה, שים את המרק על הפלטה ואחר כך אני אוכל. אשכנזי עושה את זה בשביל הספרדי, בשביל אשכנזי זה מותר, ספרדי זה אסור. מתי מי הולכים? מתי מי שאוכל או מתי מי שמאכיל? מי שמאכיל? מי שעושה את המעשה, זה אחרי מתי אחריו. ככה משמע מסימן רכס ברגימה בסעיף האחרון, כל אחד יעין יראה, ככה משמע משם שזה מותר. כל הפעמים עשה בישול בשבת, אנחנו יודעים, יש לנו הגדרות, יש בישול אחר בישול, במרק, ביבש, אין בישול אחר בישול, מה הדין? בשר וחלב, שהם מבושלים שניהם, ואני חוזר בחזרה למשל את זה, יש בישול אחר בישול, או אין בישול אחר בישול, יותר פרי מגדים, מביא שבות יעקב, כמה חולים שדיברו בנושא הזה, אין בישול אחר בישול לבשר וחלב, אם זה בישול שני, בישול או שני, יש, ואני אסביר את זה יותר, ככה משמע מרבנו גרשום, כל אחד יבוא לבית, יפתח חולין בדף קופחת למטה, ויראה שזה הפירוש בדבריו. משלתי בשר לבד, משלתי חלב לבד, לוקח את שני משה ביחד, צונן, שם את זה ביחד, חוזר בחזרה לבשל. יש בישול אחר בישול. עכשיו, פעם ושונה, מקבלים טעם אחד מהשני על ידי הבישול. מה שאין כי משלתי את שתיהם ביחד, התקרר. חוזר בחזרה עד פעם לבשל את שניהם ביחד, אין בישול אחר בישול, כי הם קיבלו טעם. בשבת, הגדרה של בישול זה משהו אחר, לחמם אותו, שיגיע הצולדת בו, במרק, או בדבר לא, לא מבושל, להכשיר אותו לאכילה. זה גדר של בישול בשבת. ובשר וחלב לא זה הגדר, הגדר של נתינה טעם. אם אני עכשיו מבשל את הבשר והחלב, הבשר לבד, החלב לבד, חוזר בחזרה, מה אכפת לי שהם מבושלים? עכשיו מקבלים פעם ראשונה, מקבלים טעם, אחד מהשני, ולכן זה אסור. התבשלו שניהם ביחד, ונחוזר בחזרה למשל אותם, אין בישול אחר בישול. לפי זה, צדק הטבעים ושרים מטעם אחר, לא מהטעם שלו. השוקולד הזה עבר תהליך של בישול. בהתחלה, שעשו אותו, במפעל. באים פה עכשיו, באים את זה למעבדה, וחוזרים בחזרה עוד הפעם למשל אותו. זה כבר היה מבושל שניהם ביחד, וקיבלו טעם אחד מהשני. חוזר בחזרה עוד הפעם למשל אותם, אין בישול אחר בישול בסבח עליו. ולכן זה מותר. הרב מבסס את הסברה הזו של החמישור, מביא עוד פוסקים, אני לא אריך בזה, והרב מתיר מהטעם הזה, מטעם שאין בשול החמישור, לכן הרב מתיר. וזה דווקא מילה, לפעמים, אדם יש לו, מצוי מאוד בבתים הישנים, יש לו כיור אחד, אין לו שני כיורים, אנחנו מקפידים, חרדים מדבר השם, או אנשים שהם דתיים, ירי שמיים, מקפידים שיש שני כיורים, כיור לבשר, כיור לחלב. כל שכן, במסעדות, בתי מלון, ודאי, יש שני כיורים. אבל לבתים הישנים, אני עוד זוכר, שהיינו גרים בשכונת בית ישראל, לפני הרבה שנים, היינו כיור אחד. מי היה עושה שני כיורים? היום הדור השתכלל, ברוך השם, ואז עושים שני כיורים. אבל אז היה כיור אחד. אדם שטף כלים בכיור הזה, בצהריים, כלי בשר. היה שם קצת שיריים של עצמות, שיריים של זה, נשארו בתוך החור של הפתח של הכיור. בערב הוא עשה פיצה, עשה כל מיני מאכלים חלבים, שוטף במים חמים, שוטף את הכלי חלב. בכיור למטה, בפתח, יש כלי בשר ויש חלב. אחר כך הוא רוצה לחוץ את הידיים.
פותח את הברז של המים חמים, של דוד שמש, מים רותחים, או מים חמים של בוילר. מגיע ישר על הפתח, איפה שם נמצא שיריים של הבשר, מהצהריים, שיריים של הפיצה, מהערב. מגיע הזה מים חמים, הרבה, זה עירוי, עירוי כמו כלי ראשון, ואז זה נבשל בשר וחלב. מותר דבר כזה לעשות או לא? לא דבר אני השבת, דבר אני ביום חול. יש בי עומר תשובה בחלק ד' בסימן למדי, האם מותר לפתוח ברז של מים חמים שהתחממו בבוילר. בדוד שמש, שם בחלק ד', סימן למדי ד', הרב כותב שמותר. כי האיסור הוא איסור של גזרה. תולדות חמה עטו תולדות האור. וכותב בשוט עת סופר, כותב המקנה, כותב בשוט יהושע ועוד כמה אחרונים. יש הבדל ביסורי דרבנן. יש איסור דרבנן של גזרה ויש איסור דרבנן של תקנה. איסור דרבנן של גזרה זה קל יותר. ולכן באיסור גזרה דרבנן, פסיק ראשי דניחא למותר. כאן פותח את הברז בבית של הבוילר, אוטומט נכנס מים קרים בתוך הדוד של הבוילר. המים בפנים הם מים חמים. ואז המים שנכנסים בפנים, מתבשלים בתוך המים החמים. איך זה מותר? אז אם זה דוד שמש, התחממו מהשמש, מכוח השמש, זה דרבנן, זה לא דאורייתא. זה לא שמש עצמו, זה תולדות השמש. זה טעה בזה מחילה בכבודו, הרב יצחק יעקב וייס, במנחת יצחק. הוא חשב שהמים של דוד שמש מתחממים השם מהשמש. זה לא נכון. הוא היה צדיק תמים, משה כל מיני שם, על התורה ועל העבודה. לא הסבירו לו נכון מה זה דוד שמש. דוד שמש, זה יש לוח כזה, יש שם הצינורות של המים, יש שם איזה חומר מסוים שמרכז את קרני השמש. המים נמצאים בתוך הצינור. ואז הם מתחממים. מתחממים, הם בוחים. בוחים, מים אחרים. מתחממים, בוחים. מסתובבים, נופלים בתוך הדוד, עוד חוזרים. במשך הזמן, כל המים, כולם נהיים רותחים. איך זה מתחמם? בצינור, הצינור נהיה חם, רותח, בגלל החומר ששורכים על הזכוכית, שזה קולט את קני השמש. אז זה מתחמם בתולדות חמה. יש לי שמש, זה לא ממש מהשמש. אני לוקח כוס מים, עומד בסעודיה, מול השמש, וזה נהיה כוס קפה, כוס תה. זה מותר בשבת. זה משול בחמה עצמה, זה כבר מפורש שבת למיטט, שזה מותר. כאן זה בתולדות חמה. זה מתחמם בצינורות שהם חמים מכוח האש. זה איסור גזרה. עטו תולדות האור. איסור גזרה זה קל יותר. זה לא מעשה בידיים, זה פסיק ראשי. אני פותח את הברז בבית, מדוד שמש, יוצאים פה מים חמים, נכנסים אוטומט לדוד שמש, מים קרים, מתבשלים ביחד. זה פסיק ראשי, זה לא מעשה בידיים. פסיק ראשי וזה ניחלה. הוא רוצה את זה. לא רוצה שיגמר לו המים. שוטף עדיין בבוקר, בצהריים, הוא רוצה שיהיה לו מים חמים, הוא רוצה. פסיק ראשי דניח עלי, אבל זה איסור גזרה דרבנן. איסור גזרה דרבנן, זה מותר. זה התשובה של הרב, לגבי דוד שמש. מה הדין בבוילר? הרב כותב, בבי עומר בהתחלה כתב, בחלקים הראשונים, חלק ד', כתב לאסור. רק על ידי גוי הוא כתב להתיר. שעל ידי גוי זה מותר, אבל על ידי ישראל, הרב כתב לאסור. למה? זה יתחמם על ידי בוילר, על ידי גוף חימום. זה כמו אש, זה כמו כלי ראשון. ואז זה מתחמם בתולדות טהור, זה דאורייתא תולדות טהור. לא כמו הירושלמי, לפי הבבלי שלנו, זה דאורייתא. ולכן הרב החמיר בזה. עדי גוי כן, לכל צורך. ביומר האחרוני, וגם בחזון עובדיה השבת, הוא כתב להחמיר, יש להחמיר בבוילר, ומיר לצורך חולה וכדומה, מותר, או תינוק, מותר. מה קרה שהרב חזר בו? הרב לא חזר בו לגמרי, יראה פנים למקילים. כתב לשון, יש להחמיר. מה זה יש להחמיר? תכתוב, יש לאסור. יש הבדל בין להחמיר לבין לאסור. הרב מתכוון, אולי זה נקרא גרמה. אני פותח למטה את הברז, אני גורם שדוד למעלה נכנסים מים. אולי זה גרמה? והגמרא בשבת קוף עמוד ב' הגמרא אומרת, לא תעשה כל מלאכה, עשייה עוד עשירה, הגרמה שעיה. לפי דעת רוב הראשונים, גרמה שעיה, לפי דעת מרן לשולחן ערוך, גרמה שעיה לגמרי, גם מדרבנן זה מותר. אז אולי זה גרמה? רבי עומר הרב מביא את זה, מביא את החתם סופר, שכל דבר שזה נעשה בקביעות, לא מתירים משום גרמה, זה קבוע ככה נעשה. פותח למטה, למעלה נכנס, זה בקביעות, לא שייך בזה גרמה. בא הרב, ברבי עומר האחרונים, וגם בחזון ומדיה, ולא, דל באחרי הסברה של הגרמה. טוב, זה מסכים עם החתם סופר. כל דבר שבקביעות אין בזה גרמה. יש סברה של הרשב"א, לגבי צידה צבי. הזכרנו פה כמה את הרשב"א הזה, לא יודע אם כולם זוכרים, טוב שיש שכחה בעולם, אני יכול לחזור על הרשב"א. הרשב"א מדבר, מה הדין צבי
נכנס לחדר, והוא צריך לפלל מנחה בשבת, והצבי לא רוצה לצאת. עכשיו הוא הולך, משאיר את הבית שלו פתוח, יבואו אחר כך גנבים, יש לו כל מיני כלי כסף, כל מיני דברים יפים, יגנבו לו את זה. הוא סגר את הדלת, הוא לא מתכוון לצאת את הצבי. בפסיק ראשי שהצבי הזה ניצון בפנים. כותב הרשב"א זה מותר. למה? כי לא ניכר בכלל מלאכת הצידה. זה ניכר שהוא סוגר את הבית שלו, שלא יבואו אנשים בתוך הבית, בית פרוץ, פתוח. לא ניכר בכלל למלאכה. פסיק ראשי בחי גם נעזר מותר. הרב המגיד נביא בשם הרן, שהרן חלק על הרשב"א, לא הסכים איתו, אבל חזן הצטרופה בספרה הזו. ולכן הרב כתב, יש להחמיר בוילר, מי שמכה, יש לה מה לסמוך, נפקה מן התינוק שנחלך. בגיל 6 חודשים, 7 חודשים, היה לו קלקול קיבה, וכל הגוף שלו, בגילים שלו, הכל צריך להחליף אותה, הכל התלכלך. האמא, אם אין לה אהבה לילד, לא מסוגל ככה להחליף ככה, איך אפשר? כל המוכלך כולו. אבל האהבה של הילד, שהאמא אוהבת את הילד שלה, שאלו אותי פעם, רוצים לשים את התינוק הזה, שכבר יודע לעמוד קצת, בגיל 8 חודשים, יודע לעמוד קצת, לשים אותו במעטה, לפתוח את הברז של המים, של הבוילר, אז מים קרים, אחר כך יהיה חולה. במים של הבוילר קצת קרים, קצת מחמים, שלא יהיה לקביעה, צריך שיהיה פושר. מותר לפתוח את הברז של הבוילר, להטיז על הילד הקטן הזה, כדי שינקה אותו בשבת. לא עושים את כל הגוף, זה עושים משהו יתכלך, המקום הזה. מותר או לא? כן, מותר. למה? יש את הסברה של הרשב"א. ואולי זה כאן נקרא גרמה, יש כמו כמה צירופים, לכן לצורך חולה, תינוק זה תינוק כמו חולה, צורך חולה אפשר להקל, לפתוח ברז של הבוילר. שעכשיו בשבת, הוא פותח את הבוילר, מים רותחים על הסתימה שיש לו בקיור. לפעמים השיריים האלו גורמים לסתימה, הוא צריך לתת אוזן. הוא שומע איזה רעש, אז המים יורדים עדיין. יורדים לאט לאט. ייקח פומפייה וימשיך לפתוח את זה. מותר. הוא לא מתקן כלי. קבילה וחיבה יורדים מים. ואני מבטא אוזן, מבקש מכולם שקט. מבטא אוזן, שום דבר. אז זאת אומרת, סתום לגמרי. אסור לקחת פומפייה ולפתוח את זה. מה יעשה? יפתח חזק את הברז של המים החמים, של הבוילר, ימשוך את היד שלו, שלו לקביעה. המים החמים מגיעים בתוך הפתח של הבוילר, ואז מתיחים שם את השומן, את השירם של הפיצה, מתיחים את זה. ואז הוא שומע יורד, אז יכול להשיך עם פיפייה, עם פופייה, לפתוח את הבוילר. מצד שני, אבל הוא משה בשר בחלב. יש כאן בשר ויש פה חלב. מותר דבר כזה בשבת או לא? הרב דל בזה ביבי עומר, חלק דל את אור החיים, עוד שבעה של דוד שמש ושל בוילר. מסלעים שם ללכות בשר בחלב. שם הוא מדבר, יש בזה בישול, אין בזה בישול. בהשכלה של הרב, אין לי כבר זמן להאריך. שבוע שבוע קצת הערכתי, והיו כמה מקומות שקצת לא שמעו את הדברים, וחבש, לא שומעים את הכל. לכן אני אקצר. בהשכלת הדברים, מותר. כל האיסור של לבשל מסע בחלב, שלא יבוא לאכול. פה אני אבוא לאכול, מי אוכל את השריים של האוכל בקיור? לכן, יש עוד כמה ספרות, אין לנו זמן, אבל בהשכלה שעדינו שמותר. ברוך ה' עולם, אמן ואמן. בחנה מן הקשר אמר, צריך בחור את כל צריך לפיקח הפרטון. מי שמרח אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ 2000, דרך המלך, מכת העלמה יברך אתכון ויזכר אתכון, וישמע בקוצר אתכון. כאן המקום להזכיר, עליו השלום, הרופא הגדול, דוקטור אליהו שוסיים, שהיה מגיע לפה, ליזדים, כל שנה ושנה, מגיע לפה לדבר על העניין של חומר ההפלות. הרב היה מחבב אותו, נותן לו הרבה סתירות של חיבה, כשאהב אותו. הוא נפטר לנו השנה, שכאן השיעור הזה יענו לשמתו, שיעמוד בתפילה, כל עם ישראל, שיזכה לגאולה שלמה, תחיית המתים, אמן ואמן.